אנחנו צריכים לשנות את העולם, לבנות אותו אחרת, לפי ערכים חדשים, קודם כל, רוחניים, ואחר כך, בצורה הרוחנית הזאת החדשה, לראות איך אנחנו בונים את הצורה הגשמית החדשה. האם יש מקום לאלפי משרדים, לאלפי צורות הביטוח, לאלפי העסקים האלה של השקעות למיניהם וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. למה יש מקום? מה כן עושים? אנחנו צריכים לראות מהו העולם שהולך עכשיו להתקיים. מה אנחנו צריכים ומה אנחנו לא צריכים? מצד האקולוגיה, מצד שמירת הטבע, מצד שמירת האדם, מצד כל הדברים האלה שיהיה לנו, מצד אחד דברים הכרחיים לכולם, ומצד שני שלא יהיה לנו יותר מדברים הכרחיים נורמליים לכולם. ובצורה כזאת אנחנו שנדע מה עלינו לבנות, ולבנות עכשיו כבר. כי כל דבר שאנחנו לא בונים עכשיו, הוא מרוקן אותנו מכל מה שיש, ואחר כך יחסר לנו. אנחנו ניכנס אחר כך לתקופת רעב, לתקופת חוסר אונים, לתקופה שאנחנו לא נדע איך לתפקד, כי אנחנו לא בונים קשרים חדשים כדי לספק דברים הכרחיים זה לזה לכל כדור הארץ. וקשרים הקודמים, האגואיסטים, הם יקראו, וקשרים חדשים לא יהיו במקום זה, כי לא יהיה בשביל מה, כי האגו שלנו לא ירצה לקיים אותם מן הסתם, בשביל מה, ואז אנחנו נשאר במצב כזה שפשוט אין. פשוט אין. אין כסף, אין מזון, אין חשמל, אין דברים הכרחיים, ומה נעשה? כבר עכשיו כותבים שבעוד חודש-חודשיים הכל יתרוקן. ומה יהיה? על איזה אנרגיה, על איזה רווח יעבדו האנשים אם לא על הכסף? חומר דלק הוא לאט לאט יהפוך להיות מכסף לכבוד. מי שיעבוד יותר למען החברה, הוא יקבל כבוד יותר. וזה לא פחות מכסף, אפילו יותר. כי סך הכל אחרי הכסף גם כן עומד הכבוד. ואז כל אחד ישתדל לעבוד ולקבל אותות כבוד, שהוא עושה את זה בצורה כל כך טובה למען החברה. וזה ייתן לו מספיק כוח לא לישון בלילה, אלא רק לחשוב מה עוד אני יכול לעשות למען החברה. ואלו שיש להם הרבה כסף, מפעלים ומשהו, זה שום דבר לא יעזור. הם יצטרכו לעבוד במה שטוב לחברה, ובמה שלא טוב לחברה, אז אף אחד לא צריך אותם. גם עכשיו אנחנו רואים איך שזה נסגרים כל המפעלים האלה הגדולים. זה יקרה משך שנה, אתה תראה מה שקורה. בעוד שנה אתה לא תכיר את העולם, מה שקורה. הכל זה ככה מוציא אוויר, לא נפוח. הכל קיים רק כדי לספק הכרחיות לאוכלוסייה. הכרחיות טובה, נורמלית. אבל הכרחיות, וחוץ מהכרחיות, כולם אומרים שלא טוב. ממש כולם, כל אחד כבר מבין שדברים האלה הם לא טובים. אם אנחנו נלך לזה, נתחיל עם זה בצורה הרחבה ביותר, להתחיל להסביר מה קורה, אז אנחנו בזה, בכל זאת, ניכנס לתהליך הנכון. אנחנו לא צריכים לזרוק שום דבר מיותר. הדברים המיותרים הם יתנמנו, הם יעלמו מאיתנו בעצמם.
אנחנו לא צריכים להגיד, זה לא בסדר, זה לא בסדר, וזה צריך למית, וזה צריך לשרוף. לא, זה לא תורה. זה לא דרך נכונה. אנחנו פשוט צריכים לעסוק במה שאנחנו חושבים שחשוב. ואז כל הדברים שלא חשובים, הם לאט לאט יעלמו. אנחנו לא נראה בהם צורך. הגישה צריכה להיות כזאת.